קולנוע רואות נפתח למבקרים, לא בדיוק מבקרים, אבל אנשים שקשורים לשימור ולשיקום של הקולנוע. הדלת נפתחה, אנחנו אמורים להיכנס תכף. זו הדלת, זה הקולנוע. אתה רוצה להגיד כמה מילים? איך קוראים לך? כן, אני רזי, ראש המנהלת חדשות עירונית באר שבע. אנחנו מקדמים את התב"ע יחד עם העירייה, יחד עם שימור, ואנחנו באמת, יחד עם כיוונים, מקדמים את כבר עכשיו את התהליכים לקראת הפעלה של המבנה הזה. אז התכנסנו כאן באמת לסיור, בהמשך לכמה תהליכים שמתקדמים בעירייה, שחף ספיר. גם התב"ע, התחדשות מרכז אורן, מתקדמת, אורות, מתקדמת בתהליכי קליטה במחוז. אנחנו מאוד אופטימיים שהיא תוכל להיות מאושרת כבר בשנה הקרובה. בהמשך לתהליך הזה היו כמה ישיבות עם ראש העיר וגם ישיבות נוספות עם העירייה לחשוב מה עושים עם המבנה הזה שהוא בעצם המוקד של ההתחדשות של המתחם הזה, ויחד עם ראש העיר חשבנו על שני תהליכים שקורים במקביל, תהליכים לטווח קצר של מה עושים עם זה נאמר כבר מחר בבוקר, איך משמישים את זה, איך הופכים את זה באמת לאיזושהי אבן מושכת כבר בטווח הזה, ובמקביל לאחר שהתוכנית תאושר יש מנגנון בתוכנית עצמה שאמור לממן, לייצר איזושהי הכנסה לטובת שימור ופיתוח של המבנה הזה, ולייצר איזשהו תהליך של לקבל פניות להפעלה לטווח ארוך של המבנה. היום נמצאים איתנו כאן לטובת הסיור והלימוד של התהליך הזה, אנשי העירייה, שותפים שונים, אסטרטגיה, כיוונים, נכסים, מנהלת חדשות עירונית, יגיע גם מחלקת תכנון, שימור. יש איתנו כאן גם את המועצה לשימור, שגם הועילו בטובם לממן את הסקר ההנדסי של לבחון באמת מה צריך לעשות כבר עכשיו כדי, אם רוצים להכניס את האנשים להשתמש במקום הזה כבר עכשיו, איזה בעצם תקציב ואיזה פעולות הנדסיות נדרשות. ונמצאים איתנו גם פעילים כאן מקומיים שמלווים את הקולנוע ומאוד חשוב להם שיעשו תהליכים שיתרמו לקהילה. דרך אגב, אם ראש העיר כל הזמן עולה איך הפיתוח של הקולנוע תורם גם לשכנים שלו וגם לקהילה המקומית, וזה כל הזמן נמצא במוקד. ושני השלבים, גם הטווח קצר גם הטווח ארוך, נעשים לאור החשיבה הזו. אולי לפני שנכנסים, קובי תן סקירה של כמה משפטים על איפה התכנון נמצא, אז רותם אחר כך תתני לנו קצת על המבנה עצמו, ואז נסייר, ואז גם אתם הפעילים תגידו באמת מה באמת המחשבות שלכם, איזה דברים עשיתם עד עכשיו ואיזה באמת איזה כיוונים הייתם רוצים לראות את המבנה הזה מתקדם? אני קובי אוחיון, מנהל תחום תכנון במנהלת להתחדשות עירונית. אנחנו התחלנו להכין את התוכנית של מתחם אורות לפני כשנתיים. זו תוכנית במסלול רשויות, זאת אומרת שמשרד הבינוי והשיכון דרך הרשות להתחדשות עירונית מממן את התוכנית, והעירייה זאת שלוקחת את צוות התכנון תחתיה. צוות תכנון רחב מאוד, עם הרבה מאוד יועצים, אדריכל, מנהלת פרויקט, יועצת חברתית, יועצת שימור, שמיים מלווה, ממש תוכנית עם כל סט היועצים הנדרש. כשאנחנו היום כבר נמצאים בשלב שעברנו דיון בוועדה מקומית, הוועדה המקומית לתכנון ובנייה של באר שבע המליצה להפקיד את התוכנית הזאת בוועדה המחוזית ולאשר אותה. אנחנו ממש בשלבים של קליטה במחוז לקראת הבאה לדיון להפקדה. אז אנחנו אוטוטו נסיים גם את זה ונקלוט את התוכנית במחוז, כשבשאיפה עוד כשנה תהיה לנו תוכנית מאושרת. התוכנית הזאת היא גדולה מאוד, היא בעצם לוקחת בחשבון גם את קולנוע אורות ההיסטורי כמבנה לשימור, והתייחסנו לזה גם בנספח השימור, וגם את המבנים הסובבים, בעצם גם מרכז אורות יעבור התחדשות עירונית מאוד משמעותית, יהפוך להיות ליבה שכונתית, פעילה, מעורבת שימושים, עם רחובות, עם מסחר, עם מגורים, עם מוסדות ציבור, ובעצם מייצר לנו חיבור מאוד מאוד משמעותי בשכונה ג', זה לב שכונתי מאוד מאוד חזק, בליבו של הלב השכונתי הזה יש גם את קולנוע אורות, שגם מבחינת המימוש שלו במסגרת התוכנית זה מימוש שהעירייה בעצם יכולה לעשות את זה בצורה עצמאית בלי תלות בגורמים נוספים, שזה גם מה שלנו מאוד מאוד חשוב לאפשר אותו. אז התוכנית הזאת, כמו שאמרתי, יש לוחות הזמנים שלה הם עוד כשנה למתן תוקף, ובמקביל כל מה שצריך לעשות על מנת לממש את התוכנית ולקדם אותה, בין אם מהלכים שהעירייה צריכה לעשות כאן בקולנוע וגם מהלכים שהתושבים צריכים לעשות בסיוע שלנו ולבחור יזמים שיממשו את המתחמים שלהם, זה דברים שקורים במקביל. אז זה ככה בכמה, על קצה המזלג, התוכנית להתחדשות מרכז אורות בשכונה ג'. אנחנו באים עם ראש פתוח, מבחינתנו זה מבנה שהוא היסטורי, אני כמי שנולד בעיר הזו
זוכר אותו בימים יותר יפים. אני חושב שהגיע הזמן באמת עם כל התהליך שנעשה לבטל את הבניין שהיה מתוכנן להיות כאן, ננסה לייצר ביחד מקום שיהיה אבן שואבת לתרבות, לפנאי. אנחנו עוד לא יודעים מה אנחנו רוצים לעשות כאן, אבל ברור לנו שאלה העקרונות המחברים. קהילתיות, תרבות, פנאי, משהו שהוא יהיה מיוחד. אין ספק שהקולנוע הזה זה אחד האייקונים הכי משמעותיים בשימור בבאר שבע. הוא מזוהה עם באר שבע, וכל אחד מהתושבים, וגם לא רק בעיר, מכירים אותו. אבל אני כן אגיד שיש פה אתגר מאוד מאוד משמעותי, זה מבנה שעמד נטוש המון שנים. המצב הפיזי שלו לא טוב בלשון המעטה. לכן הזמנו לפה את מאיר רונן המהנדס, משפר רונן, שיעזור לנו באמת עם הערכה הנדסית, כי אנחנו באמת רוצים להבין מה נדרש לעשות פיזית, שימורית, כדי באמת להשמיש את הבניין ולהתחיל כבר עכשיו, עוד לפני, בזמן שהתב"ע מתקדמת, להפעיל אותו לטובת השכונה, התושבים והציבור. שמחים מאוד להיות פה חלק מהצוות היוזם. אני לא מכיר את הבניין, רק שאני מכיר את הנפשות הפועלות שאנחנו עובדים איתם המון שנים ביחד, גם מוצא לשימור אתרים, כן, וגם עם רותם אדריכלית השימור של העירייה. יש לנו הרבה ניסיון להציל את המבנים האלה, ואני חושב שעצם העובדה שהוא עמד כמה משנות ה-90, הוא עומד כמו שהוא, אז זה רק אומר א', כמה הוא חזק ויציב, לעמוד 30 שנה נטוש, כי מבנים שהם בשימוש לדרך כלל הם מבינים בשימוש בדרך כלל נשמרים יותר טוב, וזה נטוש 30 שנה ואתם מסתכלים בחוץ, איך אומרים, לתפארת. באמת יש פה כל כך הרבה צורות גיאומטריות חשובות והכל, והתפקיד שלנו בתור מהנדסים זה לא לשים את ההנדסה שלנו על המבנה, אלא להוציא את ההנדסה ואת היופי שלו החוצה, ולא להביא את המטען שלנו. אני מקווה שביחד נצליח לעשות את זה. זהו. זו הדלת. זה הקולנוע, וזהו רגע היסטורי, חברים, זהו רגע היסטורי, אין ספק. טוב, אני... יש פה הרבה דברים חדים על הרצפה, אז באמת בזהירות. בואי תהנה מהרגע. תאמיני לי שאני נהנית מכל רגע.